קבוצת תל אביב מרכז. והשאלה... מי? תל אביב מרכז. האם בתהליך ההתפתחות הרוחנית המושג של גבר ואישה נגזר מהגוף הגשמי בו הם נמצאים, או דווקא מהדרגה הרוחנית שלהם? אם אישה הגיעה בהתפתחותה לעולם היצירה למשל, וגבר לא עבר את המחסום, מה יחסי הגומלין ביניהם מבחינה רוחנית? מי ביניהם יהיה המשפיע ומי המקבל? אתה יכול לחזור? אני אחזור על השאלה. השאלה היא לגבי גבר ואישה. זה אני הבנתי. כן. האם זה נגזר משורש הנשמה או מהמצב המסוים הספציפי? למשל, אישה שהגיעה לעולם היצירה, והגבר לא עבר את המחסום. האישה היא כבר בהשפעה, והגבר מתחת למחסום. האם היא נחשבת לגבר והוא לאישה? כן. אני כל הזמן מזכיר לכם שהיו לנו נביאות. כן, שר, רבקה, רחל, לאה, דבורה, מרים ועוד ועוד ועוד. הרבה. נביא זה אדם שמגיע להכרת הבורא, לדיבור עם הבורא. להכרה, לגילוי. הם היו כאלו, לאברהם היה כתוב שמע את שרה. לכל מיני כאלו, לכל האלו היו באמת תפקיד מיוחד, לכל נביאה היה תפקיד מיוחד, והיו באים כולם לשאול אותם, להתייעץ איתם, ולהתייעץ כוונה היא על הדרך הרוחנית. והם היו בדרגה רוחנית יותר מרוב הגברים שאז בדור, ללא ספק. זה כך. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שהתפקיד של האדם הוא נקבע על ידי הגובה של המסך שלו. אם אנחנו מדברים על התפקידים רוחניים שנמצאים כבר בדרגות רוחניות, אנחנו לא יודעים איך שם מתקדמים, איפה שם הגבר ואיפה שם אישה. לכל נשמה ונשמה גם כן יש גבר וגם כן אישה. אבל אם אנחנו מדברים על המצב שלנו, אנחנו צריכים לעשות את העבודה בצורה משותפת. נשים הן נושאות רצון גדול, והרצון הזה הגברים חייבים לקבל מהם, הגברים חייבים להרגיש אותו רצון, הגברים צריכים להתפעל מאותו רצון ולעבוד לפי אותו רצון. כמו שאישה בבית היא מחייבת את הגבר לעבוד, להרוויח כסף, לבנות את הבית, לארגן את הכל. היא מארגנת אותו מבפנים, היא מולידה ילדים, היא עושה משק הבית. בקיצור, יש חלוקת התפקידים ברורה מאוד, שזה נובע משורש רוחני שלנו. אותו דבר גם כן אנחנו צריכים לעשות בינינו בקבוצה. חלוקת התפקידים, קבוצה עולמית. נשים חייבות ביניהם להתחבר ולדבר עד כמה שהן רוצות לגרום רצון להתקדמות לגברים. גברים הרגישו את זה. גבר הוא מיועד כדי להרגיש את הרצון מהאישה ולפי זה לפעול. בלי מילים. נשים יודעות לעשות ככה שהגברים ירוצו בלי מילים ויעשו הכל. זה ידוע לנו מהחיים שלנו. זה מתוך הרוחניות. כי הגבר הוא יכול לקשור את החיסרון, גבר הוא מי שקושר את החיסרון הזה עם האור ומביא בחזרה את הכוח, את האור חוזר.
זה פעולת הגבר. ופעולת האישה, זה החיסרון להפעיל את הגבר לזה. ככה הם עובדים יחד. אי אפשר בלי זה ואי אפשר בלי זה. עכשיו, שנגיע לדרגות רוחניות, שם אנחנו נדבר. כן, והלוואי שיהיו לנו נשים בעולם הבריאה והאצילות, ואנחנו גברים נסתפק במשהו פחות.